המאה ה-21 הביאה איתה קדמה טכנולוגית שאין כמותה. אנחנו יכולות לתפעל את הכל בישיבה, לעבוד, להעביר דברים ממקום למקום, לדבר ואפילו לפגוש אנשים מעבר לים או ממש ליהנות מסרט טוב. בישיבה, האדם הממוצע מבלה יותר ממחצית יומו בישיבה, חצי מהחיים אתם קולטים, וזה לא כולל את מגפת הקורונה שגרמה לנו לשבת אף יותר. היושבנות הזאת מקילה עלינו וגורמת לנינוחות, אבל היא גם מייצרת תפקוד גופני חלש, בעיות גב, צוואר וכתפיים, הפרעות בשינה, חולשה, השמנת יתר ותקיעות. בטח, תאשימי אותי, למה לא? למה לא? לא מי אמר, אלא מי אמרה, ובמשך 2 דקות לכלכת לה יופי יופי. אז הנה אני. הכיסא שלך. כן, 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 אני, יואו, אני כאן למטה, הלו. ישבת עליי לפני שנייה ואת יושבת עליי כל היום, את זוכרת? תספרי לקהל שלך מה את עושה מ8 בבוקר עד 5 בערב כל היום, כל היום. את יושבת! נו, תסתכלי על עצמך, אחותי, את נראית טיל. אני יודעת, אני זוכרת שעות וימים שהיית יושבת וקוראת, יושבת וצופה ביוטיוב, יושבת ונעלמת בתוך הפייסבוק או האינסטגרם, יושבת ולומדת, יושבת וחוקרת, עושה זומים, עורכת וידאו. רק לאחרונה סיימת 3 קורסים אונליין, הכל כשאת יושבת עליי, אז מה רע?